אדם רהון, סליחה, שידבר איתנו על Create on Magento, run on Google, לייצר או לפתח על Magento ולשבת על התשתיות של גוגל. בבקשה. טוב, צהריים טובים לכולם. אני אדם מחברת רובין. אני הולך לדבר היום על כמה דברים. אני הולך לדבר טיפה על מג'נטו, ואני הולך טיפה לדבר על ההחלטה שלנו לעבור לקלאוד של גוגל. ואם יישאר לנו זמן, אני רוצה לדבר גם על משהו מעניין שאנחנו עושים. רגע. שנייה אחת. טוב, אז מי אנחנו? אנחנו חברת רובין, אנחנו מתמחים בפתרונות למסחר אלקטרוני על גבי מערכת של מג'נטו. אנחנו חברה די קטנה, אנחנו בסך הכל 12 מפתחים, ואנחנו עושים את מה שאנחנו עושים כבר 6 שנים בערך, כשבשש שנים האלה למדנו לא מעט לקחים מהמון לקוחות שעבדנו איתם, והאתרים שאנחנו יוצרים היום הם אתרים סופר מהירים, הם אתרים ריספונסיביים, ומאוד חשוב גם, הם אתרים סקיילבילים שיכולים לעמוד בפרצי עומס. בנוסף לזה, אנחנו גם מציעים ללקוחות שלנו פתרונות אינטגרציה מתקדמים ופתרונות אוטומציה שהם מאוד ייחודיים, שאנחנו נגיע אליהם בשלב מאוחר יותר בשיחה הזו. עכשיו, בואו נדבר קצת על מג'נטו. אני מניח שאין כאן מישהו שלא שמע את המילה מג'נטו. אני מניח שכולם כאן לפחות שמעו את המילה, בעיקר כי יש לנו המון אתרים חדשים שקמים על מג'נטו, אבל אני בכל זאת אחזור טיפה על החומר. מג'נטו היא מערכת הסחר האלקטרוני המתקדמת ביותר היום. היא כתובה בקוד פתוח, מה שאומר שגם אתם יכולים עכשיו לגשת לאתר של מג'נטו, להוריד התקנה של מג'נטו ופשוט להתחיל לעבוד עם מג'נטו, יהיה לכם חנות בקליק. אתם יכולים גם להוריד מידע מפוברק של חנות, ואז תוכלו באמת לגשת לכל הפיצ'רים ולדעת ובאמת להתנסות במערכת הזאת. למג'נטו יש קהילה מאוד מאוד גדולה של מפתחים. זאת קהילה ענפה שנותנת לנו פתרונות כמעט לכל הצרכים שיש לנו. כלומר, אם אתם היום מקימים אתר מסחר אלקטרוני, אתם רוצים לעשות סליקה עם שירות X, לעשות שילוח עם שירות Y, אולי אתם רוצים להתממשק עם אמזון או עם eBay וכו', אז הפתרונות האלה כבר קיימים, אתם לא צריכים לפתח מאפס, אתם יכולים פשוט לשלם כמה דולרים ולקבל אותם. כמובן, איכות של מודולים למג'נטו משתנה, הרחבות מטבען לא כולן באותה איכות, ועדיף שיהיה מומחה מג'נטו שיעזור לכם לבחור משהו. מג'נטו מגיעה אלינו בשתי קונפיגורציות שונות. הקונפיגורציה הראשונה היא בעצם גרסת הקהילה שמפותחת על ידי הקהילה של מג'נטו ונתמכת על ידי הקהילה של מג'נטו, והגרסה השנייה היא הגרסה המסחרית של מג'נטו, שמה שהיא מאפשרת לנו בעצם זה א', לקבל כמה תכונות שלא נמצאות בגרסת הקהילה, כמו פרפורמנס משופר, כשמתי שאנחנו מדברים על אתרי אנטרפרייז זה חשוב, והגרסה המסחרית, גרסת האנטרפרייז, גם נותנת לנו תמיכה של מג'נטו, כי אנחנו רוצים שברגע שתהיה לנו בעיה עם מג'נטו עצמה, אנחנו נדע שיש מי שיטפל בזה, ולא שנצטרך לנסות לחפור בקוד ולמצוא פתרונות משל עצמנו שאחר כך לא נוכל לשדרג. עכשיו, הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו זה על המעבר שלנו לענן של גוגל. אנחנו החלטנו השנה שאנחנו ממליצים לכל הלקוחות שלנו לעבור לענן של גוגל. עכשיו, לא בכדי זה לענן של גוגל ולא לענן אחר כלשהו. יש המון חברות שמציעות היום להעביר אחסון לענן, מציעות שירותים בענן. אנחנו החלטנו לעבור לגוגל כי אנחנו יודעים שאנחנו יכולים לסמוך על גוגל. הסיבה שאנחנו יכולים לסמוך על גוגל היא כי השירותים, התשתית שאתם משתמשים בה כשאתם משתמשים בשירותים של גוגל, היא אותה תשתית שגם ג'ימייל וגם יוטיוב רצים עליה. כל השירותים של גוגל משתמשים באותה התשתית שאתם משתמשים בה כדי לארח את אתרי המסחר האלקטרוני שלכם. וזה מאוד חשוב. והייתי רוצה להראות לכם
סרטון קטן שמציג דאטה סנטר של גוגל, הוא אפילו לא מצליח להתחיל לתאר כמה זה מדהים, והוא כבר יוצא מן הכלל. Whenever you use a Google product, you're connecting to one of our data centers around the world. Let's take a look inside and see how they work. Google employees work here, keeping the data center up and running 24 hours a day. The networking room is the first stop on our data center floor. The equipment here routes requests to the right servers in the next room. These computers also allow our data centers to communicate with one another globally. On the server floor, powerful computers handle everything from billions of searches to hosting YouTube videos and protecting your email against viruses. We've custom designed these servers to be compact and energy efficient. To ensure you have access to your data whenever you need it, we keep each piece of data stored on at least 2 servers. We store another copy of the most important data on digital tapes. When a hard drive breaks, we erase all of its content. Then, for extra security, we destroy it with our disk crusher. The machines in our data centers are always working. Cooling towers like these pipe in water to cool them down and keep them running. When the water heats up, we pump it back outside where it evaporates. Now that you've had a glimpse, walk inside yourself. Explore a Google data center with Street View. טוב. אז די מדהים מה שהם עושים, וזה די ברור למה הם מצליחים לעשות את זה. זה האינפרסטרקטור שלהם, אלה התשתיות שלהם, זה מה שהם צריכים בשביל להריץ עסק בסדר גודל של גוגל, אז ברור שזה מעולה. לקח לנו זמן להגיע לארכיטקטורה הנכונה של אתר מג'נטו על גבי הענן של גוגל. זה לא היה פשוט, זה היה פשוט ולא פשוט. זה לא פשוט כי מצד אחד זה באמת לוקח זמן למצוא את הפתרון האופטימלי ללקוח. זה שיקח את המינימום עליות אבל ינצל בצורה מקסימלית את היכולות המדהימות של האוטומציה שגוגל נותנים לנו. אבל היום המעבר הוא כבר פשוט, כלומר היום אם לקוח מגיע אלינו, הוא מעוניין שאתר המג'נטו שלו יאורך בענן של גוגל, אנחנו פשוט יכולים לעשות את זה. אני רוצה להראות לכם גרף, שקופית אחרונה בנושא גוגל. מה שאתם רואים כאן זה דוח מאתר סטורי אונליין, בעצם מהקונסולה של הענן, שמראה לנו מצד אחד את העומס על הנטוורק ומצד שני את העומס על ה-CPU. עכשיו אתם יכולים לראות שכשיש לנו פיקים, מה שקורה נוספים לנו עוד צבעים. הצבעים האלה הם שרתים חדשים שעולים בצורה אוטומטית בשביל לטפל בעומס, וברגע שהעומס ירד, השרתים האלה פשוט ירדו ואנחנו נשתמש בדיוק במה שאנחנו צריכים. לא נשאר לי עוד מספיק זמן כדי לדבר על הדבר הבא שרציתי לדבר עליו, אבל אתם מוזמנים לבוא אלינו לביתן 21. יש לנו המון פתרונות להמון דברים שצברנו בשש שנים האחרונות, כי תהליכים נוטים לחזור על עצמם. אז כל דרישות ה-SEO שלכם, כל דרישות הסליקה שלכם, סביר להניח שכבר עברנו על הכל. כל דרישות האינטגרציה שלכם, האוטומציה של העסק שלכם, כנראה שאנחנו כבר היינו שם. אז בואו דברו איתנו ואנחנו נשמח לדבר איתכם על זה. ביתן 21, ואני אתן לניר מיעל תוכנה את המיקרופון. שלום לכולם. עובד מעולה. עכשיו אני יודע את הכיוון. אז שלום לכולם, שמי ניר אטיאס, אני מנהל מוצרי גוגל בחברת יעל תוכנה, כמו שאדם מציג. אנחנו נמצאים כאן היום בשיתוף פעולה שקורא מור וגידים, כולל סיפורי הצלחה קיימים, על פלטפורמת אי-קומרס, פתרונות אי-קומרס מבוססי מג'נטו, שרצים בענן. אני לא אדבר איתכם יותר מדי על טכנולוגיה, אני אדבר איתכם על חדשנות. אני אדבר איתכם על הערכים שאנחנו מביאים באמצעות פתרונות הענן, תשתית הענן של גוגל. אז מאיפה בעצם מתחילה דרישה לחדשנות? היא מתחילה מהלקוחות שלכם.
היא מתחילה מאותם משתמשים, בין אם באתר האי-קומרס שלכם, בין אם במובייל או בחנות, שרוצים להתחבר מכל מכשיר, בכל זמן ולבצע רכישה, רוצים לקבל את המידע בצורה זמינה ומהירה, ומעל הכל שגם השירות יהיה מאובטח, שהם יוכלו באמת לקבל, לסמוך על המוניטין שלכם בהקשר הזה. אבל אחרי הכל, נמצאים פה ויצא לי לראות היום בביתן, להיפגש עם מרביתכם, אנשים מעולם הריטייל, אנשים מעולמות שונים שצריכים אחרי הכל לשמור על המיקוד העסקי, על פעילויות הליבה שלהם, ושם בעצם נמצאת ההצלחה שלהם. אז מה שאני הולך להציג עכשיו זה איך אנחנו מאפשרים לכם לשמור על המיקוד העסקי באמצעות פתרונות הענן. אז מה האתגר שלנו היום? כשאנחנו בונים פלטפורמת מסחר, אנחנו נדרשים בעצם לחזות מה יהיה השימוש מחר בבוקר, בין אם הוא קיים, מה יהיה השימוש אחרי קמפיין שיווקי, בלק פריידיי, או איזשהו פיק שאדם ציין שאנחנו לא צופים אותו. במחשבה הקודמת, בשיטה הקודמת, היינו בעצם מקימים לנו חוות שרתים מאוד גדולות שהיו אמורות להספיק לנו לסנריו הזה, שבערך 1% מהזמן אנחנו צריכים להתמודד איתו, ובשאר הזמן בעצם לא היינו מנצלים, היינו מבזבזים משאבים, היינו קונים שרתים ומבזבזים כסף לארגון. אז יכולות להיות לנו כל מיני תחזיות שימוש, אבל דבר אחד אנחנו לא רוצים שיקרה. אנחנו לא רוצים את סוג הפרסום הזה. אנחנו לא רוצים להרים פלטפורמת אי-קומרס מוצלחת, מדהימה, שכולם אוהבים, ובדיוק ברגע האמת שמגיע בלק פריידיי, לקבל טלפון שהיא לא זמינה. בתקופה הכי חזקה שלנו בשנה, שהמחירות צריכות להיות באמת המקסימליות, אנחנו מקבלים את נקרא לזה, הפרסום השלילי שאנחנו לא רוצים לקבל אותו. אז הרעיון הוא מאוד מאוד פשוט. באמת לא במילים טכנולוגיות. המטרה שלנו לקחת את פלטפורמת האי-קומרס ולהתקין אותה על תשתיות הענן של גוגל. תשתיות הענן של גוגל הן בעצם אחראיות להתרחב בצורה דינמית ולקטון ברגע על פי הדרישה שלכם. אם אנחנו נמצאים אחרי קמפיין שיווקי, אם אנחנו נמצאים כרגע במהלך חגים, weekends, התשתית תגדל לפי הטראפיק לאתר שלכם. ברגע שהטראפיק יורד, התשתית תקטן. ובסופו של דבר אנחנו מדברים על זה שכתוצאה מהתשתית הגמישה הזאת, אנחנו נוכל בסופו של דבר להציע לכם חיסכון משמעותי בהוצאות התפעול שלכם. אז 20% off זה לא רק במושגי e-commerce, זה בגדול הממוצע שאנחנו חוסכים היום ללקוחות שלנו. כשאני אומר ממוצע, יש לנו לקוחות שגם חוסכים 50% מההוצאות שלהם. כי הם עוברים מאותו דאטה סנטר גדול שהם בנו לסנריו הזה שהם מתכוננים אליו, לתשתית דינמית, גמישה, שיכולה לתת להם זמינות, אבטחה, זמינות באמת מסביב לשעון, והחדשנות שאנחנו מביאים היא לא רק במודל הטכנולוגי, גם במודל התשלום. תשלום לפי שימוש בפועל. כמובן שאתם תשמחו שככל שיש לכם יותר טראפיק, זה סימן שאנשים, לקוחות מגיעים לאתר שלכם וקונים בו, אני מקווה. לצד השני, אנחנו מדברים על זה שהחיוב של התשתיות יהיה בדיוק לפי זה. אז הצגתי לכם טכנולוגיה, נראה קליט, נראה מאוד סקסי ויפה. אמרתי לכם גם שזה חוסך כסף. מה ההזדמנות העסקית מאחורי זה? ההזדמנות העסקית מאחורי החיסכון הזה, מאחורי התשתית של גוגל, שימוש בתשתית של גוגל, היא ניתוב של המשאבים שלנו לפעילויות ליבה עסקיות שיש לכם. זה אומר שאתם יכולים להשקיע יותר בשיווק ובקידום מחירות של האתר שלכם. זה אומר שאתם יכולים לתמוך במספר ערוצים גדל. היום זה אתר, מחר זה מובייל. וכמות משתמשי המובייל שלכם היא בלתי מוגבלת. תרצו להתרחב גלובלית, גם זה אפשרי. הכל במרחק נגיעה ובצורה מאוד פשוטה. 5 שניות סיום, סיפורי ההצלחה שלנו. יש לנו כבר היום אתרים שנמצאים אונליין, חלק מהם אנחנו לא יכולים להציג, לא קיבלנו אישור להראות אותם, אבל זה אתרים שאני מזמין אתכם להיכנס ולראות את חוויית המשתמש, להבין שהם נמצאים על התשתית הכי מתקדמת. בקרוב תראו גם את רנו 4 אוויר, גם את 24/7 שאנחנו עובדים עליהם. ובגדול, אם תיתנו לנו את ההזדמנות, אם תבחרו באמת בפלטפורמה של גוגל, אנחנו נאפשר לכם להתמקד אך ורק בעסק שלכם. תודה רבה.